גם פירמידות וגם כנסיות, תמיד הקטע של הגובה הוא מאוד חשוב, וכשהנה הם מגיעים אולי, אם נמתין כמה דקות בסבלנות, תראו שהם סוחבים איתם הרבה מאוד מונחות, והקופל, השרף הזה, הם יכולים להכין לעצמם איזשהו מעגל כזה, לשרוף ולעשות טקס בעצמם. יכול להיות שבעקבותיהם יגיע גם איזשהו שמן מקומי. דרך אגב, השמן המקומי נראה מערבי לחלוטין. בחלק מהטקסים שאני ראיתי, מכנסי ג'ינס, שעון על היד, משקפיים, כלומר זה לא משהו שחייב להיות מאוד... בוא נזיע, סמיד. אני חושב שהוא השמן. תכף נראה, יכול להיות שהם יעשו, שהוא יעשה להם... יש לו צורת שמן. כן. הוא מריח. אני אומר, שמן בדרך כלל... שמן, איך תצלם? שמן? תשימי שכל אחד מהקהילה יכול להגיע. אם הבעיה שלו, זה יכולה להיות בעיה רפואית, זה יכולה להיות בעיה בחיי נישואים, זה יכול להיות בעיה ב... יכול להיות שזה מימין עם הג'ינס. Manuel Morales.
تنقين شو البيت، تنقين تقرأ بنينة، تنقين الواتمان، تنقين تقرأ صون، تنقين كوبين نتبارو شو البيت، تنقين قاشي، ملتيو شري ديوف، مكوات نفوق، مكوات نتربي مكوات أكسيدين، مكوات تيف، مكوات بان، مكوات نسي ملتيو شري ديوف لا
כן, כן, זה מקרה, נכון? לא תמיד אפשר לתפוס, או שזה מקובל ביום חמישי. תמיד לא, אבל בוא נגיד שבכל הפעמים שאני הייתי... זאת אומרת, בימי השוק? והייתי תמיד בימי השוק, או בחמישי או בראשון, אז היה משהו. לפעמים היה טקס, היה כמה, אבל אחד. אבל מקרה תפוס מזה מההתחלה. יש לך רגע נפוס? אני מפריעה לך רגע, אני רוצה להתקרב. Лешко, вот это цена. А с Боликой он пошел? Майнет мало? רגע. סליחה. يوقبانا فون كوكاش يوقبانا فون كيتي يوقبانا فون قات يوقبانا فون قسي يوقبانا فون قسيا
In the name of the Father, and bendito, the Nere, bendito, the Eter, bendito, which was not our way to come there, which can be in a town. מה זה הלא חתל מה? איזה חיתול, חיתול רגיל? חי, תראי, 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 איזה חיתול חד חד Ah,
Ale vás chtěl, mi vám nemůžu stít. Ale jsem teda tak. מונת החודשים? מונת החודשים עכשיו. אני משרב בספרדית. משהו שיקרה בכל הכבישים, בכל גואטמלה, בכל העולם. Pasen las casas, pasen las carreteras, pasen todo el mundo, en paz en todo el mundo, lo que hay para el Señor, recuerda que está para el Pandón Pascual. Que haya paz en todo el mundo, que haya libertad, que no haya guerra, que no haya todo en Nepal. Que no haya competencia, que no haya problemas en el camino, problemas en todo Guatemala, problemas en todos. En todo el mundo el Tabchanamak, mi chuto a chiquintar el tiempo. Ven nomar, amén. Ashka, ratame, talena, rizka. Y es verdad, si no había tenido razón, si no había dado. Chazal, que che. Ya bien. Arribari, mi, arribari, que po, arribari, que se un, arribari, paura, arribari, que se un. Na va bendecir, ne tav, na va bendecir, uix pa lucai pa'l Señor, Padre eterno, Padre celestial. Buz la, cha, guanam la ficha, guanam la funa, are, guarda, kiu. Are, guarda, kiu, jav, are, guarda, kiu, mi tich. Cha, guanam la ficha. Banda bendecir, si tnuk aich, matra, guchit, xor, bich,
אנחנו נתחיל לזוז גילה.